בוא נדבר רגע על נושא שהוא לא קשור ישירות לזה, אבל הוא גם עולה בתקופה האחרונה, וזה מה שאפשר לקרוא אולי המתיחות בין קטר לקהיר, בשאלה מי בעצם יתווך, מי בעצם יוביל לעסקה, איך רואים את זה במצרים, למה כל כך חשוב להם להיות אלה שמובילים את העניין? כפי שאמרתי, אני באופן כללי לא עוקב אחרי זה. אני יכול להגיד מה שאני אומר, אני אומר בעיקר כאזרח שמתעניין ולא כחוקר, אין לי איזו הצטלה שיש לי בדברים אחרים, שמה שאני אומר אני חושב שאני יכול להוכיח. כאן אלה הם אמירות של אזרח מתעניין. והסיפור הוא כזה, יש את האמירה היהודית שבעל המאה הוא בעל הדעה. ומי שקובע באמת מה יקרה עם החמאס וכן הלאה, זה קטר. בגלל שקטר היא הכיס הגדול שממנו החמאס, בכל הפלגיו, החמאס זה תנועה, זה לאו דווקא בעזה. הכסף בא מקטר, ובעל המאה הוא בעל הדעה. מצרים יש לה עניין כל הזמן גם כן להיות, וכל פעם צועקת ככה לכאורה, גם אני רוצה להיות בזה, ובכל תיווך גם היא נדחקת ככה מאחורי הצון ככה, ולהגיד גם אני מופיע. אבל מי שמסובב את העניינים וההחלטות הגדולות זה קטר. למה? יש להם כסף. המצרים מביאים רצון טוב, והם מביאים את ה... פילדלפי, זה הנכס שלהם. זאת אומרת, האפשרות להעביר את האוכל מקטר, הכסף הקטרי, בצורת נשק, תחמושת וכן הלאה, לעזה. טוב, אז אני אחזיר לך רגע את הכובע של החוקר. אתה אמרת מקודם שמאז השיחה האחרונה שלנו, ההתעצמות המצרית רק מתגברת. איפה אתה רואה את זה? במה זה בא לידי ביטוי? האמת היא ש... אני ניזון בעיקר ממקור שנקרא גוגל ארס, כלומר צילומי לוויין חופשיים ברשת. ומאז שהחל המלחמה, גוגל ארס לא נותן לי מספיק, או נותן לי מעט מאוד חומרים, שמתוכם אני יכול להפיק מידע. ככה שאין לי תמונה אמיתית מה שקורה היום בסיני, בגלל העיוורון שלי, בגלל שאין לי גוגל ארס. אבל מעט התמונות שיש, אז אני יודע שהמצרים ממשיכים לבנות את המנהרות במרכז סיני, זה א', וב', אני צופה בסרטים שכל הזמן הם מראים את הנשק ואת התחמושת והאיומים, שיש לנו עוד שדות שאנחנו לא מספרים לכם, תיזהרו, הם אומרים את זה, הם מדגישים את זה, שלא כל מה שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים עליהם, הם יודעים. יש להם תעשייה צבאית מפוארת, הם כל הזמן מראים מה הם יודעים לעשות, הם עושים מטוסים, הם עושים טנקים, כמובן תחמושת, הם עושים כבר מזה ש-70 שנה הם מייצרים תחמושת. וזה מה שאני יכול לומר, הם נמצאים בתהליך של הגדלת השריון המצרי בעוד 30%, כלומר זה עוד בערך 700 טנקים מוסיפים למערך הסדיר, ללא שום סיבה נראית לעין. אין שום סיבה לקחת ולהגדיל את הצבא הסדיר בטנקים. טנקים עולה המון כסף. אם אתה מוסיף חיל רגלים, אז אתה יכול להגיד, תשמע, במקום שיסתובבו בטלנים ברחובות קהיר ורק יעשו מאומות, אז בוא נגייס אותם. ניתן להם קצת בגדים, קצת אוכל, 4 כדורים בשבוע במטווח, ו... זה לא הסיפור, טנק זה סיפור יקר. גם ההכשרה, גם הכלי. יש לנו מידע בישראל על פיתוחים של נשק שובר שוויון במצרים? יש להם מאז מלחמת יום הכיפורים אלפי טילים ארוכי טווח שיכולים להגיע לשטח ישראל. אלפים. מאז יום כיפור. מאז זה בניסטר, הם לא מספרים. אני עוקב אחרי זה ואני יודע שזה מתפתח. כלומר, אני יודע למשל שהם הקים עוד חטיבה של טילים ארוכי טווח. אני לא יכול, הם קוראים מנהרות עבור הטילים, בוודאות.
לאחסן את הטילים האלה. זה מה שאני יכול להגיד, המעט שאני יודע להגיד. אין לנו מידע על נשק כימי או על נשק גרעיני. נשק כימי יש להם כבר מלפני למעלה מ-70 שנה, הם השתמשו בו בתימן. המדינה הראשונה במזרח התיכון שיצרה והשתמשה בנשק כימי, אלה היו המצרים ב-1960 ומשהו, במלחמתם בתימן. ודאי שיש להם נשק כימי, לרוב. טוב. לא רק זה. כן. המצרים, בזמנה היה איזשהו איחוד בין מצרים לסוריה, קראו לזה קהילה ערבית מאוחדת, קעם. כמה של אז לסורים לא היה נשק כימי, היום יש להם גם כן משלהם, הם לא צריכים טובות. אז המצרים סיפקו ממחסניהם העשירים בנשק כימי גם, וזה ידוע לנו, למודיעין הישראלי כבר ידוע עשרות שנים, סיפקו גם טילים, חימוש כימי לאחיהם הסורים.